הכירו את משפחת סבג. משפחת סבג רכשה דירה בשכונה טובה בנהריה ב1,400,000 שקלים. משפחת סבג לא ידעה שבאותה קומה נמכרה דירה זהה על ידי תיווך ניו קפיטל רק ב1,200,000 שקלים. חודשים הם לא הפסיקו לקטר. המשפחה הפסידה בעסקה זו 200,000 שקלים. זו דנה, רואת חשבון מחיפה. דנה רכשה משרד מקסים במחיר 350,000 שקלים. לצערה, דנה לא ידעה שתיווך ניו קפיטל מכרו משרד עם אותם נתונים באותו בניין רק ב-250,000 שקלים. דנה לא הפסיקה לבכות שבוע. דנה יכלה להרוויח בעסקה זו 100,000 שקלים. זה אבי, מנכ"ל חברת לוגיסטיקה גדולה. אבי ושותפיו רכשו מחסן לוגיסטי בשוהם במחיר 8 מיליון שקלים. הם היו מאוד מרוצים מהעסקה. עד ששמעו שתיווך ניו קפיטל מכרו מחסן לוגיסטי צמוד עם נתונים טובים יותר רק ב6.5 מיליון שקלים. כששמעו על זה, פשוט נפלו מהכיסא. אבי ושותפיו הפסידו בעסקה זו 1.5 מיליון שקלים. לקוחות יקרים, עולם הנדלן נחשב לאוקיינוס של דגים טורפים. בעסקה הבאה, תנו לנו לשמור עליכם. עם ניסיון מוכח ומצטבר של 10 שנים, תיווך ניו קפיטל ממשיכים מסורת ארוכה של מציאת שביל הזהב בין מוכרים לקונים. תיווך ניו קפיטל, לא עוד משרד נדלן. למידע נוסף, התקשרו 03-6171-3000.